ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה והמלאכה ונחרטה נפש ההיא מקרב עמיה. תקשיב באוזניות אם שומעים אותי טוב. כל המצוות שציוונו הקדוש ברוך הוא אינן אלא לענג בהן את הבריות. ואי אפשר לנו לתאר כלל, לפי המושגים שלנו, את שפע העונג והעידון שיש בהן. אני נשמע מתחתי, זה לא טוב. ואי אפשר לנו לתאר כלל, לפי המושגים שלנו, את שפע העונג והעידון שיש בהן. אז כל המצוות שציווה אותנו הקדוש ברוך הוא אינן אלא לענג בהן את הבריות. ואי אפשר לנו לתאר כלל לפי המושגים שלנו את שפע העונג והעידון שיש בהן. חכמים זיכרונם ברכה אומרים שכר מצווה בהיה עלמא ליקה. שכר מצווה בזה העולם אין. לא ניתן לשלם שכר בעולם הזה על מצווה. גמרא בקידוש נמתת. הרי שכל התענוגות שבכל כדור הארץ ובכל חללו של עולם, על כל המוני הברואים והיצורים ועל כל מאורות השמיים וצבעותיהם, אין בהם כדי סיפוק שכר אפילו למצווה אחת בלבד. ואפילו גן עדן, שהקדוש ברוך הוא הניח בו את האדם הראשון, שהעידונים שנכללו בו, כפי שמתארים חכמים זכרונם לברכה, היו למעלה מכל מושגנו, גם הוא אין בו כדי לשלם שכר בשביל מצווה אחת. ולמה? משום שבכל מצווה יש עונג כזה שאין לו גבול ואין לו שיעור, וכל תענוגות תבל אינם כלום לגביו. והעונג הזה אינו בא כשכר למצווה, אלא הוא עצם מציאותה. העונג זה עצם המציאות של המצווה, זה לא שכר על המצווה, זה עצמה של המצווה. פה. כי גם המצווה אינה ציווי בלבד, כי אם מציאות ממש, והוא מה שאומר הכתוב, וכל העם רואים את הקולות, הם לא שמעו את הקולות, כי אם ראו אותם ממש בעיניהם, כמו דבר שבמציאות. לכן ענו בני ישראל ואמרו, נעשה ונשמע. והקדוש ברוך הוא אמר על זה, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו, שהקדימו נעשה לנשמע. משום שראו במצוות מציאות ממש שיש בה עשייה. מציאות ממש שיש בה עשייה. לפי זה אין הפלא שאמרו נעשה ונשמע. כי לאחר שהגיעו למושגים כאלה שראו את הקולות, כלומר את מציאות המצוות, שראו את הקולות זה שראו את מציאות המצוות והגיעו לעונג בלתי ישוער שהוא למעלה מכל התענוגים והעידונים שבעולם, השתוקקו לשמוע עוד ולהשיג יותר ויותר מתענוגי השם הבלתי סופיים. ואם כל המצוות כך, על אחת כמה וכמה מצוות שבת שהיא שקולה כנגד כל המצוות, שעיקר מצוותה של השבת היא עונג, כדברי הכתוב בישעיה נ"ח, וקראת לשבת עונג, שהיא מציאות של מקור עונג אינסופי, ואף קדושת השבת
פירושה מציאות של עונג, לרבות התענוגים הגשמיים, שהרי צוותה התורה זכור את יום השבת לקדשו, ואמרו חכמים זכרונם לברכה, כבדהו על היין. כלומר שהעונג של שתיית היין מהווה קדושת השבת. זאת אומרת, מצוות השבת וקראת על השבת עונג. אז אמרנו שהמציאות זה מציאות של מקור עונג אינסופי, מעין עולם הבא. גם הקדושה של השבת, קדושת השבת, מה מקורה? מציאות של עונג. כמו זוכרו על היין. זכור את יום השבת לקדשו. מה זכירה? לא זכירה פה, ביין, שאתה שותה את היין. כלומר, העונג של שתיית היין מהווה קדושת שבת. לא דוגמה, מציאות. לא, זה רק דוגמה על היין ספציפית, זה יש עוד דברים שמענגים את השבת. נכון. התילה, השתייה. נכון, אבל התורה קורא לזה, זכור את יום השבת לקדשו, הזכירה הזאת. זה מקדש את השבת, זה קדושת השבת, עצם הזכירה, ומה זה הזכירה? ששותים את היין. אז אם שותים את היין זה מהווה קדושה, זה מציאות. זה לא מספיק לשתות, זה לשתות ומקיימים מצווה. כשאדם מבין ומכיר שהוא עושה מצווה בשתייה, באכילה, בעונג שבת, זה מצווה שהיא מענגת. זה לא כמו ארוחה ביום חמישי, זה משהו אחר לגמרי. מי שיודע ומרגיש מה זה קדושת שבת. ומכאן שגם העבירה אינה הזהרה בלבד. גם היא מציאות. עבירה היא מציאות שמונעת את התענוגות של האדם. אם מצווה זה העונג עצמו, לא שכר, אלא עצמה של המצווה היא עונג. כמו שאמרו חכמים, שכר מצווה, מצווה עוד מצווה. אין שכר לתן יותר מאשר עונג על עונג, עוד. אז עבירה זה מניעת העונג, התענוג. העבירה היא מהווה מחיצה שגודרת בעד האדם מלהשיג את מציאות העונג האינסופי. במקום שהוא ישיג עונג אינסופי, הוא נמנע מעונג. העבירה גורמת מניעת העונג. ואין לך אסון גדול מזה, כי היא שוללת מן האדם תענוגות עליונים נצחיים כאלה שהם למעלה מכל מעדני תבל. לפי זה נמצא שהעונשים הבאים לחפר על העבירות, הם מסירים את הגורם שמונע את האדם להתענג על השם בתענוגות מופלאים כאלה. והיסורים הם טובתו ולאושרו. זאת אומרת, כשאדם עושה עבירה הוא מונע מעצמו את העונג, הוא מקבל איסורים, אז האיסורים מסירים ממנו את המניעה לקבל את העונג, ואז מתאפשר לו לחזור ולקבל את העונג. חכמים זכרונם לברכה מספרים, וכבר היו רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל יוצאים להרג. עשרת הרוגי מלכות. אמר לרבן שמעון לרבי ישמעאל, רבי, יצא לבי שאני יודע על מה אני נהרג. אמר לו רבי ישמעאל, מימיך, מימיך, אפילו פעם אחת, מימיך, לא בא אדם אצלך לדין או לשאלה,
ושהיתו עד שהיית גומר כוסך, או שהיית נועל סנדלך, או עד שהיית עוטף תליתך. קרה איזה פעם מקרה בימי חייך שאתה גרמת לאדם שישתהה עד שתגמור לשתות את הכוס, או שתנעל את הסנדל, או שתעטוף את התלית שלך? ואמרה תורה אם תענה אותו, אחד עינוי מרובה ואחד עינוי מועט. אז אם גרמת לעינוי שישית בן אדם שהמתין לך לדין או לשאלה, אז זה מספיק סיבה שנצא להרג. מה ענה לו? רבן שמעון אומר לרבי ישמעאל, רבי יצא לבי. אז רבי ישמעאל עונה לו, אז הוא ענה לו בדבר הזה, אמר לו ניחמתני. אם זה בגלל זה, ניחמתני. מה זה ניחמתני? איזה נחמה זאת? אתה יוצא להרג. כאילו קטן עליו עכשיו המיטה. ניחמתני. עכשיו אני יודע על מה אני מת, איזה יופי, איזה כיף. מה זה ניחמתני? היה צריך להגיד, וואי, בשביל דבר כזה, וואי, מה זה ניחמתני? באבות דרבי נתן, פרק ל"ח, אנחנו מוצאים את זה בנוסח אחר מהילקוט בשמות ש"מ"ט. אמר רבן שמעון בן גמליאל לרבי ישמעאל, אוי לנו שאנו נהרגים כמחללי שבתות וכעובדי כוכבים, כמגלי עריות ושופכי דמים, אוי לנו. הרי אנו רואים שרבן שמעון בן גמליאל לא דאג כלל על שהוא יוצא להרג. כל הדאגה שלו הייתה שמא עבר עבירה חמורה, העבירה החמורה היא תמנע ממנו ליהנות מהתענוגים העליונים הנצחיים, אשר ייסורי המוות אינם כלום לגבם. ולאחר שרבי ישמעאל אמר לו שיכול להיות שהם נתחייבו על עבירה קלה ועונש ההריגה בא לכפר עליה, אמר לו ניחמתני. עכשיו מובן למה הוא אמר לו ניחמתני, כי הוא שמח מאוד ורואה בייסורי המוות אושר גדול. למה? כי על ידי זה ימורק עוונו ויזכה להתענג על השם בתענוגים המופלאים הבלתי סופיים. שאמרנו שהייסורים באים לאפשר את העונג שנמנע בעקבות עבירה. אז אם זה על דבר כזה, זאת אומרת, בזה מסירים לנו עכשיו את כל המניעה מהתענוגים האינסופיים, איזה מתנה. אם לא היו מייסרים אותם ומסירים, לא היו יכולים לענות ולהתענג, היה נמנע מהם. הרב, אולי זה המקום של הרמב"ן? הרמב"ן כותב שבן אדם היה מחכים לו ריבוע קטן בשמיים ומבלים לו את מסורי היסורים לעתיד בעולם הבא, אז הוא היה מקבל על עצמו כל קבלה שבעולם. אולי זה פחות או יותר המקום של הרמב"ן? הרמב"ן אומר שאם אדם היה רואה מה העונש עליו ואחד דאורייתא, ואפילו הקל ביותר, היה מוכן לקבל 70 שנה ייסורי יום.
ולא את העונש על עבירה אחת. גאון מווילנה אמר על דבריו שזה הרבה יותר גרוע. ואם בכל העבירות כך, כמה נמנע תענוגים עליונים אינסופיים, על אחת כמה וכמה במי שנכשל בחילול שבת, איזה סתימותה הוא עושה לעצמו, שנמנע ממנו העונג המופלא של מצווה זו ששקול כנגד כל תענוגות התורה כולה. ואם ימצא או ימצא דרך שיכופר לו עוון זה, הרי נעשה ראוי לאותו תענוג נצחי, ואין לך עושר גדול מזה. אז מה שאמרה התורה על מחלל שבת, מחללי המות יומת, זה לא עונש בכלל. זה טובתו של האדם, כי המיטה מחפרת עליו, ואז הוא יהיה זכאי לעונג האינסופי, לנצח נצחים. לכן על עבירה אחת של חילול שבת יוצא להרג. מילא הוא מחלל שבתות שנים, אז מוציאים אותו להורג, אין צ'אנס שהבן אדם הזה נגיד יעזור בתשובה, או מה, לא, פעם אחת התראה ועדים, יוצא להרג, מה זה? כי רק ככה אפשר להסיר ממנו את המניעה לקבל את התענוגים האינסופיים. אז התורה שומרת עליו, עשית טעות, גרמת נזק לעצמך, סתמת מעצמך את כל העונגים, את כל העינוגים. אז מפה אנחנו רואים, ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם. תשמרו את השבת, כי קודש היא לכם. מחללי המות יומת, כי כל העושה במלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. אם הוא עושה מלאכה ולא היה מות יומת, היה נחרט לחלוטין, רחמנא ליצלן, ולא הייתה לו שום תקנה, ולא יכול לתענג יותר בשום תענוגים. אבל כשממיתים אותו, מסירים מעליו את מה שהוא מנע מעצמו, אז יכול להתאפשר שוב שיתענג בתענוגים. אז מצווה... יש מות יומת, מות יומת בא להסיר את הכרת הזה? מות יומת זה מות בעולם הזה, יומת לעולם הבא. וכרת זה שהנפש נחרטת. אבל אמרנו עכשיו מות יומת זה נתיבות. נכון. למה גם לעולם הבא? אבל אם הוא כתוב מחללי המות יומת נקודה, זה העונש, והעונש הוא כפרה, והכפרה מסירת הכל. אחר כך מסבירה התורה למה, כי כל העושה במלאכה ונחרטה הנפש, זה הדין, הדין שכל מי שעושה הוא מחריט את נפשו מקרב עמו. אז לכן, אם בן אדם עובר את המוות, בזמנם לא היה מקום לתשובה. הוא צריך לעשות תשובה, אבל זה לא פותר אותו מהזה. הוא לא יכול להגיד, אני עושה תשובה ואז מבטלים לו את העונש. אין. עשה, זהו. היום, בן אדם חילל שבת, עושה תשובה ומתכפר לו. בזמנם, תשובה לא מועילה למנוע את העונש. מה, אחרי שהיו הייתי בהתראה? כן. לא יכול לעשות תשובה?
חייב לעשות תשובה, אבל זה לא מועיל לבטל את העונש. היום זה עוד מועיל. אז אדם צריך להרוויח את זה, להיות חכם. מכל מקום ראינו שעצם מציאות המצווה גופה זה עונג ותענוג, לכן אי אפשר לשלם בעולם הזה שכר על מצווה. אפילו תיתן כל חללו של עולם, אפילו גן עדן של אדם הראשון. מצווה זה דבר נצחי, וזה עונג שנמצא בעצם המצווה. מה שאדם זוכה להרגיש פה, זה תלוי כמה הכנה, כמה הוא זכה, כמה הוא זך ונקי. אז הוא יכול להרגיש, פיקודי השם ישרים מסמחלם. אם הוא עושה מצווה ולא שמח, סימן שהוא לא מבין בכלל מה הוא מתעסק, הוא לא... זה כאילו מקיים פקודות, הוא לא מבין בכלל, הוא לא מרגיש, הוא לא חש. אבל האדם צריך להיות שמח כשהוא עושה מצווה. המצווה צריכה לעורר אותו לשמחה ולעונג שאין כדוגמתו. אתמול שמעתי מעשה בהקשר למה שראינו פה עם רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל, סטייפלר, זכר צדיק קדוש וברכה, הוא היה אדם חזק מאוד, הוא היה בצבא הרוסי. לקחו אותו בעל כורחו. הוא היה חזק מאוד. שם ביקש ממנו המפקד שהוא יחלל שבת. והוא לא הסכים. אז היה להם שם דין כזה, שעושים שתי שורות של חיילים, ומי שלא מציית, צריך לעבור ביניהם, כל אחד לוקח את הקט של הרובה, ונותן לו בגולגולת בראש. אתה עובר כמה חיילים, אתה מת. כאילו אין צ'אנס לגמור את הסיפור. הוא התחיל לעבור, והם נותנים לו בקטות ככה, באכזריות. ולא רק זה, אלא שכשנתנו לו מכות, נפלה לו הכיפה. אז הוא חזר בחזרה לקח את הכיפה, וזה גרם שאלה שכבר נתנו לו, נתנו לו עוד פעם. כי הוא עובר לידם עוד פעם. והוא חזר בשביל להביא את הכיפה. והוא חזר להביא את הכיפה. כן. והוא שרד את זה. זאת אומרת, אם אתה עובר, נשארת בחיים, זכית. לא? ביי ביי. כש... הוא נפגש עם המיועדת להיות אשתו, אחותו של החזון איש. אז כשהוא דיבר איתה, אז הוא פתח איתה בשיחה ואמר לה את הסיפור הזה, מה עבר עליו. הוא אמר לה, אני רוצה להגיד לך, שמעולם לא הרגשתי עונג יותר גדול בחיי מהמכות האלה שקיבלתי על ראשי. שזכיתי לקדש את שמו יתברך ולא לוותר למען שמו יתברך על שום דבר. וכל מכה שנתנו לי היה עונג שאין כדוגמתו. הוא שאל אותה, את מבינה את מה שאני אומר? אז היא אמרה לו, אני מבינה מה שאתה אומר. אז הוא אמר, טוב, אז הוא הסכים לשידור. אם היא מבינה את זה, אפשר להתחתן עם אחת שמבינה דבר כזה.
לא מבינה דבר כזה. אין עם מי להתחתן. העונג, אתה שומע מה זה עונג? הוא קיים מצווה. ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ומה העונג? הוא מקבל מכות שרוצים להרוג אותו, פוצצים לו את הגולגולת. למה זה קט שרובה בראש? מה זה ראש? וזה עוברים עשרות, והם פוצצים. זה עונג. אם הוא הרגיש ביסורים עונג, במצוות מה הוא הרגיש? עזוב אנחנו, אנחנו. מה אנחנו? מה אנחנו? עזוב אנחנו. אנחנו מדברים לך על... מה אנחנו? מדברים על צדיקי אמת. הוא היה לומד תורה 36 שעות רצוף בעמידה. הוא אמר, זה היה בצעירותי שהיה לי כוח. בזקנותי כבר לא היה לי כוח, הייתי לומד רק 24 שעות רצוף. הוא היה חזק, חזק. הוא היה לומד משמר, כאילו, בלי הפסקה. והיה לו כוח להרים תיבה שארבעה אנשים לא יכלו להרים אותה. הוא אחרי המשמר היה מרים את התיבה לבד. ואת כל הכוחות האלה הוא לקח לתורה. לעמל התורה. אלה ידעו להתענג על השם, להתענג על המצוות, להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. אתמול באו לפה שני בחורים מפונוביץ', רוצים שידוך, אז אמרתי להם שילמדו שעתיים בתענית דיבור, שלושה חודשים רצו. אז הם אמרו שקשה מאוד להתחייב. אמרתי לקבוע פגישה עם הקדוש ברוך הוא כל יום שעתיים לדבר איתו, הוא לומד כנגדך בחברותה. קשה לך מאוד? מה קשה? אז לא תגיד כמה מילים לחבר שלך במשך שעתיים. אם יבוא אחד ואתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא ויקרא לך, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, חכה רגע, מישהו רוצה לדבר איתי? מה, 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 מה הקושי? אני לא מבין מה הקושי. אז היהודי שישב פה על ידי, סיפר להם מעשה. איי, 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 איי. באחת הישיבות בנוברדוק היה תלמיד. שהיה מדבר. ככה בין לבין היה מדבר. אז העירו לו, וזה לא עוזר. יום אחד אמר לידו אחד החכמים, וגער בו, אתה מסלק את השכינה מנוברדוק? הוא הזדעשה, מי זה מה אני עושה? אומר לו, כל מי שעוסק בתורה, שכינה כנגדו. הקדוש ברוך הוא חוזר על דבריו של הלומד. כולם פה לא מדברים. שכינה כנגדם. ואתה מדבר, אז אם אתה מדבר דברי חול בשעה שאתה לומד, שכינה מסתלגת, אתה מסלק את השכינה מנוברדו. מאותו יום הוא הזדעזע, מאיך הוא אמר לו את זה? הוא נהיה מתמיד שהיה לומד 20 שעות. כל יממה.
אבל 20 שעות בלי לדבר, בתעני דיבור. לא שעתיים, 20 שעות. אנשים לא יודעים את הערך של התורה הקדושה. אין אהבת התורה, אין השתוקקות. לא יודעים כמה מקופל במצווה. עונג, עינוגים אינסופיים. וזה נותנים לנו ככה. ובשבת פי אלף. בכל המצווה היה עונג שבס, וקראת לשבת עונג. ואפילו בגשמיות, כמה אנחנו עוד רחוקים מלהכיר את הערך של מה שנתנו לנו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא את כל המצווה.